תכירו, דניאל כהן, בן 17, בוגר מגמת אלקטרוניקה. עדי ישראלי, בת 16 וחצי, בוגרת מגמת בנייה ואדריכלות. בוגרי תיכון במגמות טכנולוגיות? אתם מבוקשים ביותר בתעשייה ובצהל. משרד החינוך קורא לכם להירשם בהקדם ללימודי המשך לטכנאים ולהנדסאים, אשר יסללו לכם את הדרך להשגת מקצוע מבוקש ומאתגר. כך תבטיחו לעצמכם תפקיד משמעותי בצהל ובשוק העבודה. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר משרד החינוך, המנהל הטכנולוגי.